מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך בכיף. מזל טוב לאיתי. איתי אוהב אותך, שיהיה לך חיים מאושרים ונפלאים, ומתנה לבר מצווה, לא תאמין, אני נותן לך, אם הצלם ייקח לנו פה את השוט הזה, אתה מקבל פה, אתה מקבל מתנה לבר מצווה, את העץ הזה, שים לב, צלם את זה אדוני, זה הכנה למזרקה, רק חסר פה איזה שיבר קטן, וזה שלך, חוזר אליי, מזל טוב, ביי. איתי, אחיין יקר, מזל טוב בהגיעך למצוות, מאחל לך הדוד שלך הדר, כל טוב, נחת להורים, שכל משאלותיך יתגשמו, מכל הלב שוב, נשיקות, חיבוקים, ומזל טוב שיהיה לך ערב שמח וגם שבת חתן שמחה. אוהב אותך, מתגעגעים, ואולי נתראה בקרוב. Hi Itai, Mazal Tov on your bar mitzvah. I hope that all your wishes and dreams come true. May you be a good student at school and a good son to your parents, and most importantly have a wonderful party and enjoy yourself. Mazal Tov. Hi Itai, Mazal Tov on your bar mitzvah. I hope you have an amazing night. I'm sure you look handsome. I know you'll make your parents proud, and I hope you live a happy, healthy life. Mazal Tov. Bye. Hi Itai, I hope you have a great bar mitzvah and you have all the things you want. Hi Itai, it's your little cousin Sivan, and I hope you have the best bar mitzvah in the world, and I hope that you have every single thing that you've ever wanted in your whole entire life, and you have a good time while it's your bar mitzvah. Bye. Bye. איתי, אני רוצה לך המון מזל טוב, המון בריאות, שתעשה נחת למשפחה, שתהיה מאושר, שתצליח בלימודים, שתצליח בכל מצב. איתי המתוק, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב לרגל הבר מצווה, שיהיה לך המון אושר, המון בריאות, שיגשו כל משרתך לטובה, שתביא המון אושר לנחת להורים, שתצליח בבית ספר בכל אשר תפנה, והמון הצלחה שלך. לאיתי עזריה המון מזל טוב לרגל הבר מצווה, אני מקווה שכל משרתך יגשו לטובה, המון בריאות, אושר והצלחה. איתי, המון מזל טוב, תהנה מהחיים, תשקיע בלימודים, תגיע רחוק, שאף נצח ונשמח אותך, שיהיה לך רק טוב, המון מזל טוב. איתי, שיהיה המון מזל טוב לבר מצווה, המון אושר, בריאות, הצלחה, ילד טוב, תלמיד טוב, שחקן טוב, בעזרת השם תגיע לבוגרים. Hi Itai, מזל טוב, I wish you all the best and I hope you will have a really nice day. איתי, המון מזל טוב לרגל הבר מצווה, רציתי לך המון בריאות, אושר, תצליח, חיים טובים, תמשיך להיות שחקן טוב כמו שאתה, מזל טוב. איתי חמוד, שיהיה לך המון מזל טוב לבר מצווה, אושר, בריאות, הצלחה ותהיה לי טוב. מזל טוב. Sí, y eso es lo que la grandeza de este vestuario, ¿no? Que a pesar de haber ganado tantas cosas queremos seguir consiguiendo más y eso nos hace muy fuerte. Lo que más le gusta es jugar a fútbol y es lo que demuestra, quiere jugar siempre contra todos los rivales, el partido que sea. Entonces yo creo que eso es muy importante y lo que lo hace ser el mejor y que va a ser el mejor durante mucho tiempo. Obrigado a todos os meus companheiros do Real Madrid, da seleção, toda a minha família que está aqui presente. É um orgulho enorme. As pessoas que me conhecem sabem o sacrifício que foi para ganhar esta bola. Quero agradecer a todos o meu empresário, o meu presidente, a todas as pessoas que estão aqui. Também mencionar o nome do Eusébio e bem, e do Mandiba também, que foram pessoas importantes para mim. לא כמו שפעם איתנו, אני מסביר לך אבל לעזוב אותך, נו בכלל. ערב טוב, קהל נכבד, ערב טוב לכם. אתם כולכם באירוע מרשים שמתקיים עכשיו במרכז הקונגרסים בבנייני האומה בירושלים. חוגגים בר מצווה לאיתי. ועכשיו, בואו נראה לכם מה קלטה המצלמה שלנו כשסיפרנו לאלה שלא הוזמנו על הבר מצווה של איתי. איתי היקר, מזל טוב לבר המצווה. גיל 13 הוא גיל שפתאום בנות מתחילות להסתכל עליך. למרות שעליי התחילו להסתכל כבר בגיל 7. איתי, אתה לא הראשון שעושים לו בר מצווה.
עשו את זה לי, עשו את זה לאורי, עשו את זה לאבוקסיס, ואתה יודע מה? עשו את זה גם לחבר'ה בחו"ל. אז לא צריך להתרגש, לא מהדודות שמנשקות בכוח, ולא מהילדות שעושות פוזות, ולא לאף אחד. שלום לך איתי, אני שמח בטירוף שאתה חוגג בר מצווה סוף סוף. אני מאחל לך שתמשיך להיות ילד בדיוק כמו שאתה. אני בגילך כבר הייתי מעשן בשרשרת, מרביץ נרגלות, סיגרים, מקטרות. אני בבר מצווה, לא מאפרה הביאו לי מסעית של דובק מתנה לבר מצווה. לכל האורחים שיושבים שהפסיקו לעשן כמוני, אני ממליץ לכם לשבת ליד המכונת עשן. בקיצור, אני מאחל לך הרבה הצלחה ואושר, שתהיה לי בריא, איך אומרים אצלנו? שלום איתי, אומר לך את מה שאמרתי לגדיר ולניר, בגיל 13 אתה כבר לא ילד צעיר. אם כבר צומחת לך פלומה על השפם, תשמור עליה ותהיה זהיר. שערות זה דבר שאין להם מחיר. בקיצור, מזל טוב שהגעת לגיל מצוות, תביא הרבה נחת להורים. איתי, מזל טוב לבר מצווה, מזל טוב לבר מצווה איתי. איתי, מזל טוב, הגעתי! איתי הגיע למצוות. מצוות הרי הן 13 שנה שבהן חוגגו את חופתו המוקדמת. חופתו מלשון חופה. חופה היא הדבר אליו נוטים להגיע מגיל 20 ומעלה. כרגע הוא 13. איתי אוהד בית"ר. בית"ר קבוצה טובה, השנה לא משהו. אם כן, מה למדנו? איתי עושה בר מצווה. בר מצווה ב-13, אותי לא הזמינו, ושיהיה לך מזל טוב. תראה איזה פצע יצא לי. תראה לי. הנה פה. אוי, זה שמע. לא יודע ממה זה. טוב, איתי, הגעת לגיל שאפשר להתחיל, אוהבים אותך, מחזיקים אצבעות שכל האירוע יעבור בכיף, תנצור את היום הזה, מתים עליך. יאללה, מתים עליך.